את יוגה של אהבה. צמחונות חלק בלתי נפרד מתרבות היוגה. נלמד לבשל כאן אוכל צמחוני טעים, בריא ומספק. היום אנחנו מבשלים דאי וואדה. דאי וואדה זה קציצות, עדשים ורוטב יוגורט. אוכלים את זה עם צ'טני טמרינד, טמרינדי. נלמד להכין גם מתכון פשוט לצ'טני טמרינד. את הקציצות נכין מעדשי מש, זה עדשים הבריאות ביותר, כך שיהיה לנו דאי וואדה טעים ובריא. המצרכים שלנו להיום, לקציצות, שתי כוסות מש, שוטפים טוב טוב את המש ומשרים אותו במשך הלילה במים. החופן, כוס ברקצוצה, חצי כפית גרגרי כמון תכונים, חצי כפית קורקום ושני שליש מלח. לרוטב היוגורט, שתי כוסות יוגורט, 400 מיליליטר, חצי כפית גרגרי כמון תכונים, רבע כפית קורקום, רבע כפית של הקינמון, אבקת קינמון, ושני שליש מלח. אנחנו נצטרך גם מים, כשנעשה את זה נראה כמה מים אנחנו צריכים. לצ'טני טמרינד, 3 כפות סוכר חום וכף טמרינד. הטמרינד, ככה נראית האריזה שלו, קוראים לזה טמיקון. אפשר למצוא את הטמרינד, את המשחה הזאת, הריבה הזאת, בכל חנות, בדרך כלל בכל חנות של תבלינים. יש גם בחנויות טבע, יש אפילו סופרים, סופרמרקטים שיש בהם את הטמיקון. בטוח אפשר למצוא אותו בחנויות של מוצרים מהמזרח הרחוק. אנחנו גם לצ'טני טמרינד נצטרך מים, 3/4 כוס פחות או יותר, אנחנו נראה בהמשך. אנחנו מתחילים. דבר ראשון, נטחן את עדשי המש בבלנדר, יחד עם הכוסברה הקצוצה, נוסיף מים כדי לטחון אותו, מינימום מים שצריך רק כדי שהבלנדר יוכל לעבוד, לטחון את העדשים. נעביר את העיסה הזאת לקערה, נוסיף את התבלינים, נערבב ונמשיך הלאה. זהו, העיסה מוכנה. בזמן שטחנתי את העדשים בבלנדר, הדלקתי את האש שעליה נטגן את הוואדה, את קציצות העדשים. אנחנו מטגנים את הוואדה, את קציצות העדשים, בשמן עמוק, שמן חדש כמובן, שלא יזיק לבריאות, ומטגנים אותם על להבה גבוהה כל הזמן. כשהם יהיו מוכנים, מוכנות, כשהצבע שלהם יהפוך שחום, אז נעביר אותם לקערת רשת, משם נעביר אותם לקערה עם 1.5 ליטר מים ושתי כפיות מלח, נשרה אותם במים עם המלח במשך 10 דקות רבע שעה ונוציא אותם.
אנחנו מכינים את הברז, אנחנו יכולים להכין את את הצ'אטני טמרין. מה שנעשה, נעמיד סיר או איזושהי מחבת קנה על להבה נמוכה, בינונית, זה לא ממש משנה. נוסיף לתוכו את הטמרין, את הסוכר והמים, ונבשל אותם ביחד, פחות או יותר עד הרתיחה, אחרי רתיחה אפשר עוד דקה, שתיים, וזהו, הצ'אטני מוכן. הוצאנו את הנגלה השנייה של הוועדות של הקציצות הדשים, הוצאנו אותם מהשמן, שמנו את הנגלה השלישית והאחרונה בשמן. בינתיים עברה רבע שעה מאז ששמנו את הקציצות הדשים במים עם המלח, זה הזמן להוציא אותם. אנחנו, מה שנעשה, ניקח כל קציצה כזאת ביד ו... נלחץ אותה בעדינות, להוציא את רוב המים, לא צריך להוציא את הכל, וצריך פשוט מאוד מאוד בעדינות לעשות את זה, נשחט אותם טיפה ונעביר אותם לקערה. צ'אטני טמרין מוכן. הנגלה הראשונה של קציצות העדשים כבר אחרי השריה, הנגלה השנייה בתוך המים עם המלח, והשלישית בשמן. עוד מעט נוציא את הנגלה השלישית של האבדות. בינתיים אנחנו יכולים לעשות את רוטב היוגורט. נעביר את היוגורט לקערה, נוסיף את התבלינים, את הכמון, קורקום, קינמון ומלח. נוסיף אל כל זה עוד חצי כוס, שלושת רבעי כוס של מים. המים זה עניין של איזה מרקם אנחנו רוצים לעשות את הרוטב. אנחנו יכולים, אם אנחנו רוצים לעשות אותו סמיך, נשים פחות, אם אנחנו רוצים לעשות אותו יותר דלים, נוסיף יותר מים. סיימנו, יצאו לנו 50-60 קציצות קטנות, חמודות וטעימות. תודה רבה לכם שהייתם איתנו בעוד תוכנית של מבשלים מבינו. מוזמנים לבקר באתר שלנו www.yogaoflove.org. להתראות.